טלטול, ספר לי סיפור. ובכן, זהו סיפור על נסיעה מים המלח. נגיד לכם את התכלס בפנים, אתם יוצאים על כמה חודשים, אחד את השני לא מכירים, לקח אותה ליער ופתאום הם מתארסים. השם שלו מעט מוזר, נשמע כמו פרת בקר. יוסף, כדאי שתתרגלי תמר, הוא לא מתחיל באלף והוא הנבחר. פורתי הוא עכשיו כבר משלנו, חכו שתשמעו את השיר שלנו. תחנת המילואים וכל הקדר, שתי טיפות מים של הבראדר. היא המלכה של הבית ועכשיו פתאום קלה, וחורתי יתחיל לשלם את השכר דירה. הם לא נפגשו שבוע אז תמר קצת באובסס, בלימודים פורת חייב להתאפס. אז יאללה להרים כמו שושי ודובי ומאיר ורבי ורבי ושושי ומאיר ודובי. את הצחוק של תמי עד אלת בטוח תרגיש, אם משהו מתקלקל שחר בא עם פטיש. קבלו את תמי בקרי עכשיו אשת איש, אשת איש. אז מתי ילדים? אז פורתי הוא קשיש, הוא קשיש. קצת צעיר, תמי לא תרגיש, זה לא תליש. הם דומים בקטע די מתיש, הם תאומים. קצת שקרנית אז נא לא להכחיש. שימו לב. מהספורת אמר כבר לא איתנו, ילדה עם פומו מטורף שלא הכרנו. ידענו די מהר שזה בנקר, תמי ופורת עכשיו הם בקר. החתונה לא בקיץ אז פורת עם חליפה, והלילה כולם באים לטרוף את הרחבה. הם מתחתנים פה הלילה, כנראה שזה עובד, מי יודע אם מחר נצליח לתפקד. אז יאללה להרים תמר ופורת, רובינזון קרוזו, תמר ופורת, רובינזון קרוזו, תמר ופורת, רובינזון קרוזו, תמי ופורת, תמי ופורת, פעם פעם. הסוף. רגע, אז מה הסיפור? פשוט תעצרי בדלק תם.